שאמות משהו ממני, משהו ממני ימות בך, ימות בך, כשתמות משהו ממך בי, משהו ממך בי ימות איתך, ימות איתך, כי כולנו, כן כולנו, כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מעימנו, משהו מת בנו, משהו נשאר איתו. גל צץ לי במקומות, כמו שאמרתי מקודם, שאני לא מחכה לו, פתאום נראה לי שאני רואה אותו בקניון לפעמים, נדמה לי שהוא מסתובב באוניברסיטה פה או שם. זה משהו לא נשלט, לא מתוכנן, ומשהו השאיר, אז מה שמרגיז בכל הסיפור הזה הכי הרבה שזה הכל נורא קלישאתי, ממש לפי הספר הוא גיבור קלאסי, והוא התעקש לחזור לשם, והוא התעקש פה, והוא התעקש שם, והוא היה כזה ספץ, והוא היה מקצוען וקצין מצטיין. ומה שנשאר לנו הקטנים פה, בסך הכל זה לקחת את כל החיים בפרופורציה. כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מעימנו, משהו מת בנו, משהו נשאר איתו. ומה שהדבר שגל השאיר לי, ודבר שאני הכי... זה האנשים. פשוט האנשים. זאת אומרת, זה קודם כל, בראש ובראשונה זה אתם. ואם אני כן בא או לא בא, כן כותב או לא כותב, כן מקריא או לא מקריא. זה לא... זאת אומרת, קודם כל אתם. והחברים שנשארו לי משם, אתם יודעים בכמה זה חזק. גל והדר וקרן. אני מכירה את גל מהצד יותר משרדי, פחות חווייתי. אבל כל מה שלא הצלחתי לעשות מולו, כלומר בשבילו, הייתי כל כך מתרגשת וכל כך מתנצלת ועסוקה להסביר לו למה הדברים לא עבדו כמו שהוא רצה. והוא היה מרגיע אותי, הכל בסדר, יהיה בסדר, תראי. והצמד מילים תבונה ורגישות, זה בדיוק זה. אתה שואל את עצמך, וואלה, מה המדינה הזאת? למה אנחנו פה? וכשאני יושבת עם אנשים בדיונים האלה, אז אני תמיד גל עולה לי שם לראש. כי הוא האמין, והוא האמין שאנחנו צריכים להיות פה. ותמיד אני אומרת שכשאני מסתובבת באוניברסיטה, אני רואה אותו בפקולטה למשפטים, יוצא לי שם. אני בטוחה שהיה שם מסתדר מצוין. וזה אחד האנשים והרגעים והזיכרונות שאומרים שאיכשהו צריך להאחז פה, וצריך לעשות את הטוב ביותר. ושם גל נמצא איתי, באידיאולוגיה. אני אומרת, הוא נשאר בן 20 וכלום, נאיבי ותמים כמו שאנחנו היינו אז. ואמרתי לך, אני מתגעגעת לתמימות ולנאיביות הזאת ולנחישות הזאת, כי באמת האמנו ובאמת, עולם הערכים של גל היה עולם מוצק כל כך.
אני חושבת שבעידן שהכל כל כך מתפורר לנו, והרבה מאיתנו מחפשים את הדרך איך להתנהל בארץ המטורפת הזאת. אז אני לפעמים עולה לקבר, או נזכרת בו, או פשוט שם, עם העיניים הכחולות שלו והגדולות שלי, אי אפשר לשכוח את זה. אז זה גל בשבילי. נשאר איתו כי כולנו כן כולנו נקרא אנושית אחת חיה ואם אחד מאיתנו הולך עימנו משהו מת בנו משהו נשאר איתו אחרי שמסתובבים בעולם, ואני כאחת שיודעת מהו העולם, אני אומרת לכם, אין לנו ארץ אחרת. כי פה גדלנו, פה קיבלנו, למרות שחושבים שלא, ומי שמכיר את ההיסטוריה של עם ישראל יודע, ועוד היום עוד יותר, עם כל מה שמתרחש בעולם, אין לנו ארץ אחרת, זאת הארץ שלנו. אדם שאין לו שורשים, אין לו מקום. אדם שאין לו זהות, אדם שאין לו שייכות, אין לו ארץ. ואני מקווה שאתם תדעו, וכולנו נדע עוד ימים טובים יותר, וזה יהיה. תמיד נלחמנו, כי אנחנו יהודים ולא קל לנו. ואני בטוחה בשבילכם, אני בטוחה ובטוחה שיש לנו לקוות ויהיה יותר טוב, אבל בתנאי שאיך היה גל, מה שמעתי? הוא לא ויתר, הוא היה נחוש, הוא היה עקשן, ואני בטוחה שגם אם הוא היה פה, גם בימים טרופים אלה, הוא היה אומר את אותו דבר. אנחנו לא נוותר. אז לא נוותר.